ערב טוב לכולם. היום המפגש האחרון שלנו, החומר זה גם הספר האחרון, יחידה 12, העוסקת במרחב האוקלידי. נעבור מיד לסיכום של כמה דברים. אז מה זה מרחב אוקלידי? זה פשוט RN, בעצם אני צריכה לרשום EN, יותר נכון. המרחב האוקלידי EN הוא המרחב הלינארי RN שבו מוגדרת המכפלה הסקלרית. המכפלה הסקלרית היא פשוט, המכפלה הזאת מוגדרת באופן הבא, אם U ו-V הם וקטורים, כן, ב-RN, אז U סקלר V, ככה נקרא, עם נקודה קצת גדולה כזאת, שווה לסכום של המכפלות של הקואורדינטות המתאימות, כן? כפי שרשמתי כאן. בספר רשומות מספר תכונות, כן? החילופיות, כן? U סקלר V שווה V סקלר U, דיסטריבוטיביות ביחס לחיבור שקוראים שם ליניאריות. מי שלומד אלגברה לינארית 2 יבין מדוע. חיוביות, אז מה זה חיוביות? זה אומר שבעצם עבור כל U ב-RN, U סקלר U גדול הוא שווה ל-0. אז למה זה נכון? זה נכון מפני שאם אתם כאן בנוסחה מציבים V במקום U, אז אתם מקבלים X1 בריבוע, פלוס X2 בריבוע, פלוס Xn בריבוע, וככה המספר הזה תמיד יהיה שווה, גדול שווה ל-0, וכמובן, זה תכונה פשוטה, אבל שימושית. המכפלה הסקלרית U סקלר U שווה ל-0, אם ורק אם U הוא וקטור ה-0. אוקיי. נורמה, נורמה זה השורש של U סקלר U, כן? זאת אומרת המספר שרשמתי עכשיו. אז מה זה אומר? מה זה אומר מבחינה גיאומטרית? אני רק רוצה להסביר בכמה מילים. מבחינה גיאומטרית, אם אנחנו מסתכלים, כן, במישור X, Y, כן? ואני מסתכלת על וקטור U, כן, עם קואורדינטות A, B, כן, אז U, סקלר U, לפי מה שאמרנו, כן, זאת אומרת, הנורמה, סליחה, של U, זה השורש של U, סקלר U, זאת אומרת, שורש של A בריבוע פלוס B בריבוע, ואתם כבר מבינים מה זה, לפי משפט פיתגורס, כן, אנחנו יודעים שזה האורך של הוקטור U. אני יכולה לעשות בדיוק אותו שיקול, כן, אותו שיקול, אותו פירוש עבור n שווה 3 במרחב, וההגדרה שרשומה כאן, זה פשוט הכללה כפי שאנחנו אוהבים לעשות במתמטיקה, ברגע שאנחנו מכירים משהו בממדים קטנים, במקרה פרטי, מנסים להכליל, וזה מה שקורה, ובעצם ההכללה הזאת מסתבר שהיא מאוד מועילה. לפני שנתחיל תרגילים, אני רוצה בסעיף 4 להזכיר עוד מושג חשוב שנקרא אורתוגונליות. אתם זוכרים מבית הספר ששני וקטורים במישור, כן? אם אתם במישור, שני וקטורים הם, כן, בוא נצייר, כן? הנה נגיד U, כן? וכאן V, כן? הם אורתוגונליים, אם ורק אם U ו-V אורתוגונליים, זאת אומרת מאונחים, כן? אם ורק אם אם A, B הם קואורדינטות של U ו-A tag, B tag הקואורדינטות של V, אם ורק אם A, A tag פלוס B, B tag שווה 0, כן? אז מה זה בעצם בשפה של היום? בעצם זה פשוט המכפלה הסקלרית של U ו-V. כן? וגם אפשר להוכיח שגם זה נכון במרחב. בקיצור, הכללה של אותו מושג למרחב RN, כן? שעבור N גדול מ-3, N כלשהו. אי אפשר לצייר, אבל זה הכללה של אותו מושג. זאת אומרת, שני וקטורים U, V, כן, ב-RN, הם אורתוגונליים, ש...
שאני רושמת בעצם U אורתוגונלי V, כן? אם ורק אם U סקלר V שווה 0. אוקיי. ועוד מושג, אם K היא תת קבוצה של Rn, אז אנחנו נגדיר כ-K אורתוגונל, כן? או המשלים האורתוגונליים, יותר נכון, כן? אומרים K אורתוגונלי בקיצור, זה המשלים האורתוגונלי של K, כן? זה בעצם אוסף של כל הוקטורים ב-Rn שהם אורתוגונליים לכל וקטור ב-K. זאת אומרת, אוסף של כל הוקטורים V ב-Rn, כך שלכל U ב-K, U סקלר V שווה 0, בסדר? אז זה אורתוגונל, כן? לדוגמה, כן? הדוגמאות שלי תמיד מהגיאומטריה, אני חושב שזה טוב להסתכל באופן גיאומטרי, בואו נראה. אולי אני אתן שתי דוגמאות, כן? ואז אני אחלק קצת את הדף. אוקיי, אז נקרא דוגמה במישור, כן? הנה XY, אוקיי? אז נקרא למשל, פה זה עובר דרך הראשית, כן? התת מרחב U, אז אפשר להוכיח בקלות ש-U אורתוגונל זה בעצם, כן? הישר המאונח ל-U, זה ה-U אורתוגונל, כן? טוב, תת מרחב כמובן. בואו נראה במרחב, לדוגמה, כן? x, y, z, כן? אז הנה, אני אקרא u, זה u, זאת אומרת u זה הספן של e1, e3, כן? אז מה זה u אורתוגונל? מה אתם אומרים? מהו u אורתוגונל בדוגמה השנייה שרשמתי בצד ימין? כמובן, אפשר לבדוק את זה באופן אלגברי. אני רוצה בשלב זה להסתכל, אולי אפשר גם לבדוק את זה תכף באופן אלגברי. מבחינה גיאומטרית, מה זה האורתוגונל של התת מרחב U? התת מרחב U שרשמתי בעצם, כן? זה מישור, כן? זה המישור XZ. אז מה זה U אורתוגונל? E2, אני פה אני ב-E3, כן? אני לא אגיד E2 כל פעם, E2, אני מדברת על Rn, אני רושמת Rn מרוב הרגל, וזה לא פוגע ברגע שאני אומרת שיש מכפלה סקלרית, כן? יותר פשוט. אז אני שואלת, מה זה U אורתוגונל במקרה הזה? נו, מישהו יכול לענות? פה בינתיים אנחנו נעשה בדוגמה הזאת חישוב אלגברי, כן? רק לשם דוגמה, של U אורתוגונל, כן? אז זה פשוט מאוד, כן? מישהו V, ניכר V, כלשהו ב-R3, אז V שווה X, Y, Z, אז V נמצא באורתוגונל של U, אם ורק אם מישהו יכול לעזור. יש כמה רעיונות? אין רעיונות? טוב, אז אני חייבת לענות. U אורתוגונל, מה זה U אורתוגונל? זה בעצם ציר ה-X, זאת אומרת ספן של E2, כן? מבחינה גיאומטרית זה מאוד פשוט, כן? תקחו למשל את הדף הזה, נניח שזה המישור XZ, כן? אז מה זה האורתוגונל? זה כל ה... זה התת מרחב, כן? הישר, המאונר, אתם רואים כאן? הישר המאונר לדף הזה, כן? אוקיי, אז אפשר לראות את זה באופן חישובי, זה פשוט מאוד. על פי טענה שתכף אני אזכיר אותה, אבל... רגע, אני מחפשת את מספר הטענה, 87, כן? V, אם U
מוגדר על ידי ספן, כן? אם U שווה ספן K, אז להגיד ש-V שייך ל-U אורתוגונל, זה שקול להגיד ש-V שייך ל-K אורתוגונל, זה מספיק, כן? כאשר U שווה ספן K, כן? זאת אומרת שה-K פה, בתרגיל שלנו, זה E1, E3. זאת אומרת, להגיד ש-V אורתוגונל ל-K אורתוגונל, שייך ל-K אורתוגונל, זה אומר שהוא אורתוגונל לכל אחד מהווקטורים של הקבוצה, כן? שלא תהיה אי-הבנה בציור פה, כדאי שאני אהיה מדויקת, כן? זה כולל לפני הספן, כן? הספן הוא אחר כך. טוב, אז זאת אומרת ש-V סקלר E1 שווה 0, ו-V סקלר E3 שווה 0, נכון? זאת אומרת, V סקלר E1, E1 זה 1, 0, 0, 1, 0, 0 סקלר V, זאת אומרת X שווה 0, V סקלר E3 זה Z, זאת אומרת Z שווה 0. זאת אומרת ש-V הוא מהצורה 0, Y, Z, זאת אומרת ש-U אורתוגונל זה בדיוק מה שאמרתי, זה ציר ה-Y, פה זה 0. בסדר? טוב, זה דוגמה, זאת דוגמה מאוד פשוטה. אנחנו נראה דוגמאות נוספות. אני רוצה קודם כל להסתכל מה אתם מספרים. אוקיי, יפה, יפה אורן. חבל שזה מגיע קצת באיחור, אבל אנחנו כבר רגילים. אוקיי, אז אני מזכירה, כן, את הטענה שאמרתי קודם, כן? הטענה אומרת ככה, אם K תת קבוצה של Rn, כן? אז K אורתוגונל זה בעצם אותו דבר כמו ספן. אולי עדיף להגיד הפוך, זה יותר מועיל, כן? האורתוגונל של ספן K זה בעצם K אורתוגונל. אז זה מקל מאוד על החישובים. טוב, אז בואו נתחיל בתרגילים. שאלה ראשונה, כן, למסור את תרגיל מאוד פשוט, רק לתרגול, את A אורתוגונל, כאשר, כן, A שווה לספן של 1, 1, מינוס 1, ו-2, 3, ו-1. אוקיי? נתרגל להתחלה. אוקיי, אז פתרון. כן, תציעו משהו, בבקשה? מישהו לא רואה? אני לא... רואה את הצ'אט. לא יודעת, יש בעיה עם הצ'אט. אתה לא שומע? לא מבינה בדיוק. אם אתה לא רואה, אולי תתחיל מההתחלה שוב. טוב, אז פתרון זה בעצם לפי הטענה 8-7, כן? שראינו לפני רגע, כן? זאת אומרת, אם אנחנו קוראים לזה K, כן? אז A שווה ספן K, לכן A אורתוגונל זה בעצם K אורתוגונל. ואז אני עושה כפי שעשינו קודם, נסתכל על וקטור V כלשהו, X, Y, Z ב-R3, אוקיי? ונגיד ש-V הוא ב-K אורתוגונל, כן? אם ורק אם, אם זה U1 וזה U2, כן? V סקלר U1 שווה 0, וגם V סקלר U2 שווה 0, כן? זאת אומרת, היתרון של, של הטענה הזאת היא שבעצם במקום לרשום ש-V הוא אורתוגונל לכל צירוף לינארי של U1, U2, שזה בעצם הספן,
מספיק להגיד שהוא אורתוגונל לכל אחד מהווקטורים האלה. אז זה יתרון אדיר, כמובן. כן, זאת אומרת, אנחנו מקבלים בצורה כזאת, אם אנחנו עושים את המכפלה הסקלרית, x פלוס y מינוס z שווה 0, ושני x פלוס 3y ועוד z שווה 0. ואנחנו מגיעים למערכת הומוגנית. יש, אני חושב שזה משפט 8-9, שכן, שאומר בדיוק מה שכתוב פה. אז בעצם אנחנו הגענו למערכת הומוגנית שהמטריצה היא, אם אנחנו רושמים את המטריצה, אתם רואים שזה בדיוק הוקטורים, כן, השורות של המטריצה הם בדיוק הוקטורים האלה. זאת אומרת ש-A, כן, ברור ש-A היא מרחב השורות של המטריצה שרשמתי. טוב, אז דירוג קל מביא ל-1, 0, מינוס 4, 0, 1, 3, כן? אנחנו פותחים את המערכת, זאת אומרת שאנחנו מסיקים מכאן ש-x שווה 3z ו-y שווה מינוס 3z. ולכן, כן, a אורתוגונל זה האוסף של כל הווקטורים האלה, כן, נגיד אולי t, כן, כאשר t ב-r, במילים אחרות, a אורתוגונל הוא הספן של 4 מינוס 3, 1, מכאן שהווקטור הזה הוא שונה מ-0, זה גם קבוצה בלתי תלויית לילארית ופורסת, לכן אני יכולה להוסיף שזה בסיס ל-A אורתוגונל. אוקיי? טוב. האם יש שאלות? בואו נראה. אני רואה שיש פעילות. אוקיי. טוב מאוד. אני רואה שאתם בעניינים. אתם מכירים את החומר? יפה מאוד. אז בואו נמשיך. בדוגמה הזאת אנחנו רואים שהמימד של A אורתוגונל הוא 2, כאשר המימד של A, סליחה, המימד של A אורתוגונל הוא 1, כאשר המימד של A הוא 2. 2 ועוד 1 זה 3. זה בדיוק המימד של המרחב שבו מוכל A, שעליו אנחנו מסתכלים. וזה בדיוק מה שאומר המשפט הבא, החשוב מאוד, אחד מהתוצאות של המשפט הבא. אז אני ארשום את ה... אני עושה שוב תזכורת בחומר. המשפט 8-10. המשפט הזה אומר ככה, שבעצם נניח ש-U, כן, הוא תת מרחב של Rn, אז קודם כל אומר ש-Rn הוא בעצם סכום ישר של U ושל U אורתוגונל. U אורתוגונל, אגב, הוא תמיד תת מרחב. כן? שימו לב. אם אני אקח K, תת קבוצה כלשהי, K אורתוגונל זה תת מרחב, למרות ש-K זה סתם תת קבוצה. עכשיו מה אומר המשפט? ש-U, הסכום הזה הוא ישר, זאת אומרת שהחיתור בין U ל-U אורתוגונל הוא טריוויאלי, יש רק וקטור האפס, ושהסכום שלהם זה U, זה Rn. דבר שני, אם אני אקח את האורתוגונל של האורתוגונל, האורתוגונל של האורתוגונל של אותת מרחב, ובעצם הוא מחזיר אותנו, זה פשוט מאוד, ל-U. אוקיי? טוב, אז מכאן יש לנו מסקנה מעניינת, כן? שבעצם המימד של U אורתוגונל שווה N פחות המימד של U. אוקיי? אז זה שימושי, והמשפט הזה באמת מרכזי. ראינו, כן, בעבר, כשמחווים מימד סופי, אינסופי, נגיד, נקרא מימד אינסופי, נגיד שהוא מימד N, ניקח תת מרחב, אז כבר שאלתי את זה בכמה ממ"נים, שיכול להיות מאוד ש-V יהיה סכום ישר של U1 ו-U2, של U1 ו-U3, אבל U2 ו-U3 שונים, כן? אתם זוכרים, כן? זה חשוב מאוד.
אי אפשר לצמצם כמו שעושים עם מספרים. אבל לעומת זאת פה, לכל תת מרחב יש אורתוגונל, משלים אורתוגונלי, כמובן יחיד, כן? טוב. טוב, אוקיי. אז אם יש שאלות, תרשמו. בינתיים אני כותבת את ה... אוקיי, אני אכתוב את השאלה הבאה, אבל אני רואה שאלות, אז קודם כל נתבלבל בשאלות שלכם. אוקיי, האם המשפט הזה נכון גם אם הוא לא תת מרחב? לא, אתה... אי אפשר להגיד את המשפט הזה אם זה לא תת מרחב, כי הסכום, כן, U פלוס U אורתוגונל מוגדר, הסכום מוגדר רק עבור שני תת מרחבים, כן, אנחנו... מסתכלים על סכומים של תת מרחבים, זה אחרת זה לא מעניין, כן? טוב, אז המשפט הזה עבור תת מרחבים. אוקיי. אוקיי, אז תרשמו, כן, אם תחשבו על משהו, בינתיים אני כותבת את השאלה הבאה. השאלה הבאה אומרת ככה, זה תרגיל תיאורטי יותר, אז אני מסתכלת על U, כן, ו-W, תת מרחבים של Rn, כן? נניח שהמימד של U קטן ממש מהמימד של W, בסדר? אז הוכח ש-U חיתוך W אורתוגונל שונה מוקטור 0. זאת אומרת שאם המימד של U קטן מהמימד של W, אז U חותך את W אורתוגונל. אני מאוד רוצה שתציעו רעיונות, כן? אז אני אמתין, זה תרגיל, בכל זאת, זה מין סיכום, דברים שראינו בעבר שאפשר להשתמש בחומר, משולב עם החומר של היום. אוקיי. תציעו בבקשה רעיונות. מה אתם אומרים? המשלים האורתוגונלי של W קטן מ-U. מה זה אומר? זה לא... אפשר להגיד שמספר, כן? קטן ממספר אחר. אבל מה זה שיטת... תת מרחב קטן מתת מרחב אחר, תנסה להתבטא בצורה אחרת. תראו פה, כן, מה נתון? נתון, יש איזה נתון שמתייחס למימדים. וכאן יש חיתוך, חיתוך של תת מרחבים במימדים. זה לא מזכיר לכם איזה משפט חשוב מאוד שראינו ביחידה 8? אוקיי, משפט המימד. כן, יפה, וידא. אז קדימה, בואו נתחיל עם משפט המימד, כן? אז לפי משפט המימד, אנחנו, הוא מתייחס לחיתור, כן? החיתור של, למימד של החיתור של שני תת מרחבים, או של האיחוד, של הסכום של שני תת מרחבים, נכון? אז כאן, מכיוון שאנחנו מעוניינים בחיתור, אז בואו נכתוב את הניסוח עם ה, של, של משפט המימד, עם, ה, ש, עם המימד של U חיתור W אורתוגונל. אוקיי. על פי משפט המימד, אני מודה שאני לא זוכרת את המספר, אולי זה 5.19, אולי רשמתי לי באיזשהו מקום. לא, אוקיי, בספר חמישי,
כן? יחיד השמונה. אני חושבת שזה 5-19, אני לא בטוחה. אז המימד של U חיתור W אורתוגונל שווה למימד של U פלוס המימד של W אורתוגונל פחות המימד של U ועוד W אורתוגונל. נכון? טוב. אוקיי. אז עכשיו אנחנו נראה מה אפשר להגיד מכל כל הדברים שיש לנו פה. כמובן, כן, נזכור, כן, את הנתון על המימדים האלה. יש עוד משהו, מה אני, שאני יכולה להגיד? אנחנו יודעים, כן, לפי מה שראינו קודם, שניתן לבטא, כן, את המימד של U אורתוגונל בעזרת המימד של U. זאת אומרת שככה, המימד של W אורתוגונל זה n פחות המימד של u, זאת אומרת שיש לנו n מינוס המימד של w פלוס המימד של u מינוס המימד של u ועוד w אורתוגונל. אוקיי. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על המספר, על המספר הזה, כן? dimension של u מינוס dimension של W, מספר שלילי, כן? אם אני לוקחת את המינוס פה, מפני שעל פי הנתון שנקרא לו כוכבית. אוקיי? טוב. אז ככה, יש לנו N, ואנחנו מוסיפים מספר שלילי, זאת אומרת שמה שאנחנו נקבל כאן זה יהיה מספר קטן מ-N, עכשיו, מה ניתן לומר על המימד של U פלוס W אורתוגונל? מצד שני, מה אפשר להגיד על המימד של U פלוס W אורתוגונל? אנחנו יודעים ש-U פלוס W אורתוגונל, כן, הוא תת מרחב של Rn, ולכן המימד שלו הוא קטן או שווה ל-n, נכון? טוב, אז אם אנחנו מסתכלים על הביטוי הזה, אני חוזרת, אנחנו ממש התקדמנו, כן? יש לנו מספר קטן מ-n מינוס מספר שהוא קטן שווה ל-n. אז איך זה מסתדר? אז נכתוב, בואו נכתוב את זה שוב. המימד של u, u חיתור w אורתוגונל, כן? שווה ל-n מינוס, אני חוזרת על מה שהיה שם, כן? dimension של w מינוס dimension של u, כן, פלוס מימד של U פלוס W אורתוגונל. לא, זה מינוס פה, סליחה. כן, אוקיי. עכשיו, המספר הזה הוא קטן שווה ל-N, כן? לכן, אם אני מכפילה במינוס N, המספר הזה יהיה גדול או שווה למינוס N. מפני שהם מכפילים במספר שלילי, זה הופך את האי שוויון. לכן, המימד של U חיתור W אורתוגונל יהיה גדול או שווה, כאן זה לא משתנה, N מינוס המימד של W מינוס W, הדימנשן של U, מינוס N, נכון? אז N ומינוס N נופלים. עכשיו, המספר הזה, לא ידעתי, לא יודעת למה החלפתי ככה, רשמתי בצורה כזאת, אבל לא משנה. המספר הזה הוא ממש חיובי. רגע, מה עשיתי פה? N פלוס המימד של U מינוס המימד של W.
אוקיי, זה מסתדר. אז יש לנו... זה חיובי ממש. רגע, לא. אני חושבת שגולבלתי כאן. רק שנייה. כולו שאמרתי אפור. טוב, אז לא פשוט, לא פלא שאני לא מסתדרת, זה פשוט לא כתבתי טוב את התרגיל. אז אני מתנצלת, אז עכשיו זה יסתדר. אז נעשה כמה תיקונים. כאן, כן, האורתוגונל זה של U. אז בבקשה, תתקנו. U אורתוגונל, אז זה יותר טוב, כי אחרת התרגיל שלי לא מסתדר. אז אנחנו נתקן פה. סליחה. אוקיי. אוקיי. אז יש לנו המימד כאן. אוקיי. גם במקום הזה צריך לתקן. דימנשן של U אורתוגונל. ו-U אורתוגונל. אוקיי. עכשיו... הסימנים פה מתאפרים, פה זה יהיה פלוס, וכאן זה יהיה מינוס. טוב, אז... טוב, אז סליחה, אנחנו חוזרים, כן, U אורתוגונל, אז המימד של U אורתוגונל זה N פחות dimension של U, אז אני חוזרת, פשוט כאן... אין צורך לכתוב מה שכתבתי כאן. יש לנו dimension של W מינוס dimension של U, מספר חיובי. אוקיי? טוב. אז כאן אנחנו מקבלים ממש טעות קטנה ועושה לנו צרות. אוקיי. אז יש לנו פלוס המימד של W מינוס המימד של U, אוקיי? אוקיי, המספר הזה שיהיה יותר נוח, כן? אני אקרא לו אלפא, כן? זה dimension של W פחות dimension של U. ולכן אנחנו מקבלים עד n ועוד אלפא והביטוי יהיה גדול הוא שווה n ועוד אלפא מינוס n. אוקיי? זאת אומרת אלפא, אבל אלפא הוא ממש גדול מ-0, כן? כי dimension של W ממש גדול ו-dimension של U. לכן U חיתור W אורתוגונל שונה ממרחב האפס, כי מרחב האפס יש לו מימד שווה לאפס. בסדר? סליחה על הטעות. טוב, אם יש שאלות תשאלו. כן? אני מסתכלת. טוב, אוקיי. אז יש... אני חושבת שאין תגובות, אז זה אומר שזה בסדר. טוב, אז עוד נושא די חשוב, זה היטל אורתוגונלי על תת מרחב U. בסדר? זה מופיע בספר. הסמסטר אין שאלה על ההיטל אורתוגונלי, אבל זה לא אומר שזה תמיד ככה. אולי בסמסטר הקודם תסתכלו במטלות של 2010 א', תראו דוגמה כזאת. על כל פנים יש דוגמה כזאת גם בספר, וזה בעמוד 18. אז אני רוצה להסביר קצת את הסיפור. הסיפור הוא כזה.
קודם כל, היטל, ראינו היטל בעבר, ברגע שיש סכום ישר, אז יש היטל, כן? אתם יכולים לחזור אחורה, כן? בסכום הישר, ביחידה 7, אז יש גם פסקה בעניין של ההיטל. היטל על U, כן? במקביל ל-W. אז כאן, מכיוון ש... לכל תת מרחב יש משלים אורתוגונלי, אז יש לנו מצב של סכום ישר, ואפשר לדבר על ההיטל אורתוגונלי, ההיטל על U במקביל ל-U אורתוגונל. אז במקום להגיד במקביל ל-U אורתוגונל, כפי שעשינו ביחידה 7, נגיד פשוט ההיטל אורתוגונלי, הכוונה במקביל לאורתוגונל, כן? דוגמה הכי פשוטה, כן? אתם מכירים. מהמישור, למשל, כן? אז ניכר במקום לקחת, להסתכל על הצירים, על משהו קצת אחר, אם אני אקח את ה... הנה, הישר הזה, זה U, כן? ואני אסתכל על איזה וקטור, כן? לא, זה יותר מדי. בסדר, ניכר את זה. וקטור V, כן? וקטור V כלשהו, כן? ב-R2, כן? ואנחנו רוצים להסתכל על ההיטל של V, ההיטל אורתוגונלי, של V על U, כן? אז על מה מדובר? הסיפור הוא כזה, מכיוון ש... Rn הוא סכום ישר של U ו-U אורתוגונל, אז אנחנו יכולים להגיד שלכל V ב-Rn, כן, קיימים V1 ב-U, V2 ב-U אורתוגונל, והם יחידים, כן, כך ש V שווה V1 פלוס V2. אז אני חוזרת, הראשון ב-U, השני ב-U אורתוגונל, כן? אז ההיטל של V על U זה פשוט V1. V1 נקרא ההיטל האורתוגונלי של V על U, אוקיי? טוב, אז אם אני חוזרת לדוגמה כאן, אז אנחנו נסתכל... מה זה, נצייר את ה-U אורתוגונל. U אורתוגונל זה הישר, כן? המאונח ל-U, שעובר דרך הראשית, כן? ואני מפרקת את ה-V כסכום של, סכום כזה, כן? כמו שכתוב פה. זאת אומרת, אנחנו עושים את ההיטל במובן הרגיל כאן, כן? ההיטל על U וההיטל על W. כן? אז זה היטל בצורה כזאת שכאן יש לנו זווית ישרה. כן? טוב, אז אני מקווה שאתם רואים משהו. כן? מה שציירתי כאן זה V1. כן? ו-V2 זה מה שיש פה. בסדר? טוב. אוקיי. אז מסתבר שההיטל אורתוגונלי הוא מאוד מאוד שימושי, כן? והוא שימושי בכל מיני תחומים, כי בעצם הוא נותן קירוב הכי טוב לכל מיני דברים, כן? אני לא יכולה להתחיל להסביר את הכל, אבל למשל בהסתברות, בחישוב של אורכים, כל מיני תופעות שאפשר בעזרתו להעריך את הקירוב הטוב ביותר, ביחס משהו מוגדר, כן? אוקיי, אני לא רוצה להרחיב, אבל אם תמשיכו במתמטיקה, אז בטוח שתראו את המושג הזה בהמשך. זאת אומרת שזה לא סתם מה שאנחנו עושים. אז אנחנו רוצים לחשב, כן, באופן כללי, לחשב את ההיטל. אוקיי.
אז אמרנו ש-V שווה V1 פלוס V2, כן? אז אם אנחנו מסתכלים באופן כללי, כן, אם אתם מסתכלים, זה U, זה ציור שיש בספר, והנה זה V, אז הקטל האורתוגונלי, כן? זה יהיה פשוט הוקטור הזה, כן? זה יהיה V1. אוקיי. זה לא מדויק, פה זה צריך להיות אורתוגונלי. אז אם אתם מסתכלים כאן, אם זה V1, כן? הם נפגשים כמובן, וזה V1 וזה V, אז הוקטור השלישי, כן? הוא V2. ו-V2 זה בעצם V פחות V1, כן? טוב. אז מה מאפיין את V1? אז קודם כל, V1 שייך ל-U, ושני, V2, זאת אומרת, V2 זה בעצם V פחות V1, הוא אורתוגונלי ל-U. הוא שייך ל-U אורתוגונלי. אז בעזרת שני הדברים האלה, אנחנו נוכל לחשב את האורתוגונל, כן? השיטה מפורטת בספר. אני אראה לכם עכשיו דוגמה בשאלה הבאה, שזאת השאלה 3. אז השאלה אומרת ככה, מצא את ההיטל האורתוגונלי של V שווה 1 מינוס 1, 1, על התת מרחב U שווה לספן של 1, 2, 3 ו-0, רק שנייה, 1 ומינוס 1. אז כמובן זה תת מרחב של R3. אוקיי, אז הייתי רוצה שתנסו להציעו משהו, כן? אז כאן זה בעצם המצב שיש לנו, שהיה בציור הקודם, כן? כי בציור שרשמתי האחרון, U בעצם, בגלל שאנחנו במרחב R3, U זה מישור, כן? וכאן U, באופן ברור, המימד של U הוא 2, כי שני הוקטורים האלה הם לא פרופורציונליים ולכן בלתי תלויים לינארית. זאת אומרת ש-U אורתוגונל הוא ממימד 1, כן? אז זה בדיוק הציור שראינו קודם. אוקיי, אז אירוסים. אני כבר אתחיל, כי זה קצת מסובר להסביר. יש שיטה רשומה בספר בעמוד 18, כפי שאמרתי, בסוף עמוד 18, ולמעלה בעמוד 19 נותנים בעצם מראים שאפשר לפתור מערכת לינארית כדי לסיים את החישובים שנותנים את V1. טוב, אז נראה מאין זה בא. אוקיי, אז ככה. כאמור, אמר U, כן? נגיד שזה יהיה U1 וזה U2. אז הספן של U1 ו-U2, אוקיי? לקחתי V כלשהו ב-Rn, זה ה-V הזה בעצם. V1 פלוס V2, כמו קודם, V1 יהיה ב-U ו-U אורתוגונל. ואנחנו צריכים עלינו למסור את V1. אוקיי. אז כפי שאמרנו, אנחנו יודעים ש-V1 הוא ב-U, ולכן קיימים, כן, נגיד XY ב-R, כך ש-V1 שווה XU1 פלוס YU2. אוקיי? טוב, אז המטרה שלי זה למצוא את המספרים האלה, X ו-Y, כי הם מגדירים באופן חד משמעי את V1. אוקיי. אז מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים ש-V, כן, זה מה שכתבתי לפני כמה רגעים,
אם זה V1, כן? אז V2, כן? הוא פה, הוא אורתוגונלי, כן? V1 הוא אורתוגונלי ל-U, כן? אז V, V2, שזה בעצם V פחות V1, שייר ל-U אורתוגונל, נכון? אז מה זה אומר? זה אומר פשוט ש... מכיוון ש-U מוגדר כספן K, זה אומר ש-V2 הוא אורתוגונלי לכל אחד מהוקטורים U1 ו-U2. זאת אומרת ש-V פחות V1 סקלר U1 שווה 0, וגם V פחות V1 סקלר U2 שווה 0. אוקיי, אז נמשיך. זאת אומרת, אנחנו מסתכלים, משתמשים, כן, בתכונות של המכפלה הסקלרית. אז כאן זה V סקלר U1 פחות V1 כפול סקלר U1, מה שקראתי הדיסטריבוטיביות. אז אנחנו מקבלים V1 סקלר U1 שווה V סקלר U1. ו-V2 סקלר U2 שווה V סקלר U2. זה בדיוק מה שהיו, מה שהיה רשום בשתי משוואות בדף הקודם. אני מזכירה שאנחנו יודעים ש-V1 זה X U1 פלוס Y U2. אז אם אנחנו משתמשים בשני הדברים האלה, אז אנחנו מקבלים בעצם את המשוואות האלה, תוכלו לבדוק, שבעצם אני מציבה, כן, במקום V1, אני מציבה את הביטוי שרשמתי פה, כן, אז אני אציף כאן, וגם, לא, פה זה גם V1. אוקיי, אז אנחנו מקבלים, אז אני מעתיקה מה שאני מקבלת, X כפול U1 סקלר U1 פלוס Y U1 סקלר U2 שווה V סקלר U1 ו-X U1 סקלר U2 פלוס Y U2 U2 שווה V סקלר U2. זאת אומרת, זאת מערכת לינארית, כן? מקדמים משתנים XY כאשר המטריצה היא U1 סקלר U1, U1 סקלר U2, U1 סקלר U2 ו-U2 סקלר U2, כן? תשימו לב, כן? שאנחנו עוברים בעמודה הראשונה, U1, אנחנו מכפילים אותו פעם ב-U1, פעם ב-U2, וכאן U2, אנחנו מכפילים פעם ב-U1, פעם ב-U2, כן? לא כתבתי את המטריצה המוכבת, אז כדאי כבר לכתוב כמו שצריך, V סקלר U1 ו-V סקלר U2. זאת אומרת, אני רק רוצה לציין בדרך שזה בעמוד 19, כן, למעלה, כן, בהתחלה, ואם אתם צריכים לחשב את את ההיטל, אתם יכולים ישר לכתוב את המערכת, את המטריצה המתאימה למערכת, כן, בלי לעשות את כל הפירוט, אבל רציתי להסביר את הרעיון, כי למרות שזה כתוב בספר, אני חושבת שכדאי לחזור על זה, זה נושא ממש חשוב. אוקיי? טוב, אז כאן החשבון נותן 14 מינוס 1, 2, מינוס 1, 2, מינוס 2. אז טוב, זה צריך לפתור, כן? אני לא אתעכב בזה. ואנחנו מקבלים ש-X שווה 2 חלקי 27, ו-Y שווה מינוס 26 חלקי 27, כן? ולכן, כן, V1, שהוא ההיטל שאנחנו רוצים, זה 2 חלקי 27 U1. מי זה U1? 1, 2, 3, פלוס... מינוס בעצם 26 חלקי 27 כפול 0, 1, מינוס 1. זאת
אומרת שההיטל של V הוא הוקטור 2 חלקי 27 מינוס 22 חלקי 27 ו 32 חלקי 27, אם לא טעיתי בחישוב האחרון, כאן אני בטוחה ב-X ו-Y, אני חושב גם הזו. משעורן מהיר משהו? מה זה מינוס 31 ו... למה אתה מתכוון? מה זה המספרים האלה? אורן, רשמת מספרים? מה הכוונה? לא, למה אתה... למה הם קשורים? אולי טעיתי בחישוב? זה מה שאתה רוצה להגיד. בואו נראה. שש, נגיד את האחרון. שש מינוס פלוס 26. ל-32, 4 מינוס 26, זה מינוס 22, נראה לי שלא טעיתי. לא משנה, טוב. אוקיי, טוב, אז הגעת לחשבון, כל הכבוד. אוקיי, אז בעצם אתם רואים שימוש מיידי בהיטל אורתוגונלי, בתהליך של גרם שמיט, שתכף נהיה... אדבר עליו, הנוסחה שנותנת וקטור וקטור VI כוכבית בתהליה של גרם שמיד, זה בדיוק ההיטל האורתוגונלי, בסדר? אז או V1 או V2 תכף נראית, בסדר? אבל זה המרכז של העניין. טוב, אוקיי. אז אז לפני שנעזוב, נעבור לקבוצות אורתוגונליות, אז אני רוצה לעשות עוד, להציע לכם עוד תרגיל פשוט, אבל גם טענה שימושית. אוקיי, נניח ש-A ו-B, כן, הן תת קבוצות של Rn. הוכחה שאם A מוכלת ב-B, אז B אורתוגונל מוכל ב-A אורתוגונל. כן? פשוט אני רוצה לציין כאן שלעבור לאורתוגונל זה בעצם הופך את הכיוון של ההכלה. כן? אז תשימו לב, אם אתם עושים כל מיני שיקולים, לא למהר לעשות, אם A מוכל ב-B, אז A אורתוגונל מוכל ב-B אורתוגונל, קודם כל זה לא נכון, ואפילו אם אתם טוענים משהו, תמיד צריך לבדוק אותו. ברגע שזה לא מופיע בשום מקום בספר, כן, אז יש מקום לבדוק. אוקיי, אז בואו נוכיח את זה. איך נוכיח את זה? טוב, זה תרגיל פשוט, אנחנו עושים... כל השלבים כאן לפי הגדרה, כן? טוב. רוצים להוכיח ש-B אורתוגונל מוכל ב-A אורתוגונל. אז זה קלאסי. לוקחים איבר ב-B אורתוגונל ונוכיח שהוא ב-A אורתוגונל. כן? אז יהי V שייר ל-B אורתוגונל ונוכיח ש-V הוא ב-A אורתוגונל. אוקיי? Okay. טוב, אז בואו נחשוב מה זה אומר ש-V הוא ב-B אורתוגונל. זה אומר שהוא אורתוגונלי לכל וקטור ב-B. להוכיח ש-V הוא ב-A אורתוגונל, זה להגיד שהוא אורתוגונלי לכל וקטור ב-A. אז אני יודעת ש-V אורתוגונלי לכל וקטור ב-B. אני רוצה להוכיח שהוא אורתוגונלי לכל וקטור ב-A. אז אם אני מוסיפה ש-A מוכל ב-B, אז התרגיל ממש פשוט, כן? למה? כי אם V ב-B אורתוגונל, בואו נכתוב, אז לכל וקטור B ב-B, V סקלר B אורתוגונל שווה 0. תשימו לב, מכפלה סקלרית, ולא אמרתי את זה מספיק, זה לא וקטור, זה...
סקלה, כן? זה מספר. אוקיי, אז זה נכון לכל b ב-b, כש-b, v, סקלר b שווה 0. אז a מוכל ב-b. אז זה נכון בפרט, מכיוון ש-a מוכל ב-b, אז בפרט זה נכון עבור כל וקטור ב-a. לכן, בפרט לכל a, וקטור a ב-a, מתקיים ש-v סקלר a שווה 0. אבל מה זה אומר לכל a ב-a זה מתקיים? זאת אומרת, במילים אחרות, ש-v אורתוגונל לכל וקטור ב-a, זאת אומרת שהוא ב-a אורתוגונל. ולכן, זה פשוט מאוד, נכון? רק לכתוב את, את ההגדרות. כן? טוב. אם יש שאלות, תשאלו. יש פעילות. טוב. אוקיי. אז תחשבו באופן גם דוגמה, כן? לדוגמה. כן? תסתכלו ב-R3, כן? נסתכל למשל, כן? נגיד שציר ה-X, ציר ה-X, לא, אני משתמשת בצבעים ואחרי אני תקועה. אז נגיד שזה ציר ה-X, זה ספן E1, נגיד שזה A, כן? ו-B זה יהיה המישור, כן? X, Y, Z, המישור X, Z, אוקיי? אז זה ספן של E1, E3. אז כאן אתם רואים ש-A מוכל ב-B, נכון? אז לפי מה שראינו, B אורתוגונל מוכל ב-A אורתוגונל. בואו נוודא שזה נכון. מי זה A אורתוגונל? A אורתוגונל, זה כמו הסיפור עם, עם הדף קודם, כן? זה A, אז אורתוגונל של A זה, זה המישור הזה, זה ממימד 2. A ממד 1, זה ממד 2, זאת אומרת זה המישור, זה דו. זה המישור Z, Y, Z, נכון? מי זה B אורתוגונל? B אורתוגונל זה ציר ה-X. ציר ה-Y, סליחה. אז אתם רואים שהציר ה-Y מוכל באמת במישור Y, Z. כן? זה בדיוק מה שאומר, אומרת הטענה הזאת. אוקיי. טוב, אז נעבור עכשיו לקבוצות אורתוגונליות. אז קבוצות אורתוגונליות, נגיד קבוצה, כן, יותר פשוט, קבוצה אורתוגונלית, K, כן, K מוכלת ב-Rn, נגיד שאם היא אורתוגונלית, אורתוגונלית, אם ורק אם, קודם כל, וקטור 0 לא נמצא ב-K, וב' לכל u, v ב-k, u סקלר v שווה 0, או u אורתוגונל ל-v. בסדר? אז מה זה קבוצה אורתוגונלית? זה קבוצה כך שכל האיברים, כן, אורתוגונליים זה לזה. ו-0 לא מוכל. למה אני צריכה להוסיף 0? כי בעצם... אפס, להוסיף את התנאי הזה, כי אפס, בעצם וקטור האפס הוא אורתוגונלי לכל וקטור, כן? אתם יודעים שה, כן, האורתוגונל, תזכורת, האורתוגונל של Rn זה וקטור האפס. וקטור האפס הוא אורתוגונל לכל אחד. אז כאן הוא יפריע לנו, כי בעצם אם מוציאים אותו, אז יש כל מיני דברים מעניינים שקורים, אז עדיף לעבוד בלעדיו. טוב, אז זה הגדרה של קבוצה אורתוגונלית. לדוגמה, כן? קבוצה אורתוגונלית, תיקחו למשל K שווה E1, E2, EN, כן? הבסיס הסטנדרטי, אז זה מהווה קבוצה אורתוגונלית. טוב, אז מיד יש משפט מאוד חשוב.
זה משפט, אני מחפשת את המספר, משפט 8-12. הוא אומר שכל קבוצה אורתוגונלית היא בלתי תלויה לינארית. אז זה די פנטסטית, כן? פנטסטי. ברגע שאתם יודעים שקבוצה אורתוגונלית, אז היא בלתי תלויה לינארית. אז אם יש לכם n קבוצה אורתוגונלית שמכילה n וקטורים, אז זה בסיס, כן? אז מכאן הבסיס, המושג של בסיס אורתוגונלי, כן? זה פשוט קבוצה אורתוגונלית שמכילה n וקטורים, כן? שהיא גם אורתוגונלית. יש גם המושג השימושי של אורתונורמלי, בסיס אורתונורמלי, זה בסיס אורתוגונלי, שבה כל איבר, כל וקטור, הוא מנורמה 1, כן? אז אם U1 עד UN בסיס, כן? אורתוגונלי, זה לא אומר בהכר שהוא... כל וקטור הוא מנורמה 1. תיקחו למשל הבסיס 1 מינוס 2, כן? ו-2, 1, כן? הוקטורים האלה הם לא פרופורציונליים, אז הם בלתי תלויים לינארית, לכן זה בסיס של R2, ואם עושים את המכפלה הסקלרית, 2 מינוס 2 זה 0, אז זה בסיס אורתוגונלי, אבל הנורמה של כל אחד מהם הוא שורש 5. 1 בריבוע פלוס מינוס 2 בריבוע, שורש, אז זה שורש 5. אז מזה, מכל בסיס אורתוגונלי, אנחנו יכולים לבנות, ליצור בסיס אורתונורמלי, כן? על ידי מה? על ידי כך שאנחנו נחלק כל וקטור בנורמה שלו. פה במקרה, בדוגמה שלי, אז כל וקטור מאותה נורמה, אבל זה לא חייב להיות. בסדר? טוב. אז דבר אחרון, למה זה טוב? למה זה טוב בסיס אורתונורמלי? שבעצם אפשר לעשות כל מיני דברים כמו בבסיס סטנדרטי. וזה מה שאומר משפט, הוא אומר הרבה יותר ממה שאני אכתוב עכשיו, אבל משפט 8-15. כן? נניח ש-B, כן? שווה U1 עד UN, בסיס אורתונורמלי, כן? תשימו לב, אורתונורמלי, כן? כל הדרישות. אז בעצם התנאים הם אם ברכים, תסתכלו טוב בספר. מה שאני רוצה להגיד, הדבר הבא, אם אני אקר V ב-RN, כן? אולי אחר כך, נקר V ו-W ב-RN, אז קודם כל, V, כן? וקטור ב-RN, B בסיס, אז אני יכולה לכתוב את V כצירוף לינארי, כן? פה יש איזה מקדם, כפול UI. כל וקטור הוא צירוף לינארי של וקטור הבסיס. אז מה שיפה פה, שאני יודעת מי הם המקדמים. זה פשוט מאוד. המקדמים הם V סקלר UI. וזה נכון רק אם יש לכם בסיס אורתונורמלי. בסדר? אז זה מאוד מאוד שימושי, כן? אתם לא צריכים לעשות, לפתור מערכת לינארית ולדרג וכולי. מיד אתם יודעים מה זה. שתיים. גם הנורמה, הנורמה של V, אז היא מאוד מאוד פשוט, כי אני יודעת עכשיו, פה זה מ-I שווה 1 עד N, אז מהר עושים את הנורמה? לוקחים את השורש, כן? אתם זוכרים? כן, של V סקלר V. אז אם עושה V סקלר V, זה פשוט סיגמה של V סקלר UI בריבוע. זה בעצם מה קורה בבסיס הסטנדרטי, כי בבסיס הסטנדרטי יש לכם X, V, כן, אם אני מסתכלת על בסיס הסטנדרטי, V זה בעצם סיגמה, כן, של ה-XI, EI, ו-XI
זה הקואורדינטה לפי הבסיס הסטנדרטי, E. והנורמה של V, מה אמרנו קודם? שזה סיגמה של XI בריבוע. אז כאן זה בדיוק אותו דבר, זה הסכום, כן, של הריבועים, של הקואורדינטות של V לפי הבסיס. והדבר השלישי מתייחס למכפלה הסקלרית, גם E מאוד פשוטה. אם יש לנו V ו-W שני וקטורים, כן? מה עשינו פה V-W? אמרנו שזה סכום של XI, YI. מה זה XI, YI? XI קואורדינטה של X לפי, של V לפי E, ו-YI קואורדינטות של W לפי B. אז כאן יש לנו בדיוק אותו דבר ברגע שהבסיס אורתונורמלי. אני רוצה באדום, וזה אולי יצא, הנה, כן? ואנחנו מקבלים שזה סיגמה של V סקלר UI כפול W סקלר UI. בסדר? טוב, זה הכוח של בסיס אורתונורמלי, כן? וזה יכול. אז לעבוד בבסיס אורתונורמלי זה תמיד מאוד מקל על החישובים, כן? טוב, נראה אם יש שאלות. אני מצטערת, אבל אני ממש לא יכולה לעשות הפסקה. שעתיים זה ממש קצר, ואין לנו כל כך הרבה זמן. זה השיעור האחרון, ויש עוד כמה דברים. אז אולי אתם רוצים רק שתי דקות, אבל ממש שתי דקות, לא יותר, בסדר? אז נעשה שתי דקות הפסקה. נרוסים. טוב, אז אנחנו חוזרים. אז בינתיים, בזמן ההפסקה, כתבתי את השאלה הבאה. זאת שאלה פשוטה כדי להראות לכם איך להשתמש במשפט שעליו דיברנו לפני כמה רגעים. אז קודם כל יש לנו בסיס. זהו בסיס של R2. רוצה להוכיח שזה בסיס אורתונורמלי. אז אני אתחיל, לא נצמצם יותר מדי. אוקיי, אז אנחנו פה, כן? טוב,
אז b בסיס, למה b בסיס? כן, זה ברור, כן, כי יש לנו קבוצה של שני וקטורים ב-R2, והווקטורים האלה לא פרופורציונליים, לכן הם בלתי תלויים לינארית, ולכן זה בסיס. טוב, אורתונורמלי. מה זה אורתונורמלי? אז בסיס הוכחנו, אורתונורמלי. האמת, שאם אנחנו בודקים שזו קבוצה אורתוגונלית, אז זה נותן את ההתלות, לפי מה שראינו קודם. אורתונורמלי זה אומר אורתוגונלי קודם כל, ושכל וקטור בעל נורמה שווה לאחד. אז אורתוגונלי, אם אני אקח את שני הווקטורים, בואו נסתכל, המכפלה הסקלרית של שני הווקטורים האלה זה מינוס אחד חלקי, מינוס חצי ועוד חצי זה אפס. זאת אומרת שהווקטורים האלה אורתוגונליים, לכן הבסיס אורתוגונלי. עכשיו מה הנורמה? שורש של אחד חלקי שורש שתיים בריבוע, זאת אומרת חצי ועוד חצי זה אחד. אוקיי, אז אין שום בעיה. אורתוגונלי, בדקנו, וכל וקטור בעל נורמה אחד. בסדר? טוב, אז בואו נראה מה צריך לעשות פה. צריך למצוא את הקורדינטות של V לפי בסיס P. טוב, זה למדנו מזמן, אפשר לפתור את המערכת וכו' וכו'. אבל בגלל שהבסיס אורתונורמלי, החיים הרבה יותר קלים. הנה, זה הנוסחה שרשמנו קודם, כן? אז הקורדינטות של V לפי B יהיו V סקלר U1, V סקלר U2, כאשר אני קוראת U1 לווקטור הראשון ו-U2 לווקטור השני. אנחנו נעשה את המכפלה הסקלרית, אז זאת אומרת 3 כפול 1 חלקי שורש 2, ועוד 1 חלקי שורש 2, זאת אומרת 4 חלקי שורש 2, והשני, איפה השני? זה כאן, אז זה 3 כפול מינוס 1 חלקי שורש 2, ועוד 1, זאת אומרת מינוס 2, נכון? מינוס 2 חלקי שורש 2. זאת אומרת, אם נכתוב את זה יותר יפה, זה 2 שורש 2 ומינוס שורש 2. זה הכל. קל, נכון? טוב, אז נדגים עוד פעם את עד כמה זה יפה. W. W נתון כאן. הנורמה, אמרנו, הנורמה זה בדיוק לפי A3, לפי 2. כן? זה כמו בבסיס סטנדרטי. אז כי בסיס סטנדרטי והבסיס אורתונורמלי הכי פשוט, אגב, כן? אוקיי, אז הנורמה של W זה השורש, לא זוכרת מה זה, זה 3 ו-1, רגע, זה 2 ו-1, 2 ו-1, אוקיי, אז זה 2 בריבוע ועוד 1 בריבוע, זאת אומרת שורש 5. ונסיים ב-V סקלר W, אז זה פשוט, וקטור הקואורדינטות של הטרנספוז המשוחלף, כי אנחנו כותבים בשורה, כפול העמודה, כפול הקורדינטות של W. זאת אומרת, 2 שורש 2 מינוס שורש 2 כפול 1, 2, נכון? לא, 2, 1. זאת אומרת שזה 4 שורש 2, אז זה 3 שורש 2. זה הכל. בסדר? אז תזכרו. תזכרו את ה... תכונות האלה. טוב, אוקיי, אז עכשיו אם בסיס אורתונורמלי כל כך טוב, אז השאלה האם תמיד אפשר למצוא בסיס אורתונורמלי. אז המשפט 8-17 אומר בדיוק, כן, שלכל תת מרחב U של Rn קיים בסיס אורתונורמלי. אז תקראו את המשפט היטב, ואין לי זמן להרחיב. בעצם תראו בבנייה שמשתמשים בהיטל, אם עוד לא ראיתם, שמשתמשים בהיטל של אחד הוקטורים כדי לבדוק, כדי לבנות את הווקטור הבא, כן?
יש נוסחה באמצע ההוכחה, כן, שנותנת את הביטוי של הוקטור. אז אני חושבת שנספיק בתרגיל הבא, באחד התרגילים הבאים, אז אני אבנה בסיס כזה בעזרת התהליך של גרם שמיט. אז תסתכלו בספר, יש דוגמה, כן? אז זה מאוד טכני, תבינו היטב מה עושים שם. טוב, אז אני מעדיפה לדבר על ההמשך. מה ההמשך? ההמשך, יש מטריצות אורתוגונליות, טרנספורמציות אורתוגונליות, זה חומר רשות, וזה לא חלק מהחומר. אז אנחנו נדבר עכשיו על מטריצות אורתוגונליות. אז זה מטריצה אורתוגונלית, כן? אז נניח ש-A ריבועית, מסד N על N, כן? אז A אורתוגונלית, נראה מה זה, מה שזה אומר. זה אומר שהעמודות, כן, הן בעצם מהוות בסיס אורתונורמלי של Rn. זה שקול, זה גם במשפט, זה משפט 8-20 בספר, כן? זה שקול להגיד ש-A הפיכה וההופכית שלה זה המשוכלפת שלה, כן? זאת אומרת, כדי לבדוק ש-A אורתוגונלית, אפשר לעשות את המכפלה, A כפול A טרנספוז, אם זה שווה למטריצת היחידה, זה אומר ש-A אורתוגונלית. תשימו לב, כן? משהו שמאוד מבלבל, ותמיד אני אומרת את זה, A אורתוגונלית אומרים, אבל זה אומר שהעמודות מהוות בסיס אורתונורמלי, כן? זה מבלבל. טוב, עוד משהו, זה שקול להגיד ש-A המשוכלפת, A אורתוגונלית, אם ורק אם המשוכלפת שלה אורתוגונלית, זה שום דבר להוכיח. ומה זה השורות, אז אם AT, כן, המשוכלפת של A אורתוגונלית, זה אומר שהעמודות שלה מהוות בסיס אורתונורמלי, אבל העמודות שלה הן השורות. זאת אומרת, להגיד שכל זה, זה אפשר להוסיף A אורתוגונלית, כן? זה כל מיני אפיונים, כן? כמו האפיונים של מטריצה הפיכה ו-3-33, אז זה אותו דבר, אותו סגנון, כל מיני אפיונים של מטריצה אורתוגונלית. אז אותו דבר כמו להגיד שהשורות של A הן מהוות בסיס אורתונורמלי. בסדר? טוב, בסדר. אז בואו נעשה תרגילים. שאלה 6. אז האם אולי תרגיל פשוט מאוד קודם כל, כדי שתבינו טוב את ההגדרה. נתונה B שווה ל-2, מינוס 2, 1, 1, 2, 2, 2, 1, מינוס 2. למצוא כפולה של B, כן? מטריצה שהיא כפולה של B, שנסמן B טאג, כך ש-B טאג אורתוגונלי. טוב, אז בואו נראה איך עושים את זה. זה פשוט, כן, לפי הגדרה. אז אני רוצה כפולה של B, אז כנראה ביטה, B בעצמה היא לא אורתוגונלית. אם זה כפולה, זאת אומרת שאני צריכה למצוא ביטה שווה איזה למדה B, כן? זאת אומרת, לפחות מה שצריך חייב להתקיים, שעמודות מהוות קבוצה אורתוגונלית, העמודות של B. כי להכפיל בלמדה זה לא ישנה את האופי של אורתוגונליות. אז בואו נראה מה קורה עם העמודות של B.
נעשה את הנראה אם הן אורתוגונליות זו לזו, ואז נסיק שזה קבוצה אורתוגונלית, כן? אוקיי, אז ראשונה נעשה את המכפלה הסקלרית של שתי העמודות הראשונות. 2 כפול מינוס 2 זה מינוס 4, פלוס 2, פלוס 2 זה 4, זה 0. השנייה והשלישית, מינוס 2 ועוד 4 זה 2, מינוס 2 זה 0. הראשונה והשלישית, 2 ועוד 2 זה 4, מינוס 4 זה 0. יופי. אז B, העמודות פה זה מה שיש למצוא, כן? אוקיי, אז מה שראינו שהעמודות של B מהוות קבוצה אורתוגונלית. מכיוון שיש שלושה וקטורים, אז זה כבר בסיס. אז כדי שזה יהיה בסיס אורתונורמלי, כל וקטור צריך להיות בעל נורמה אחת. אוקיי, מה הנורמה של כל אחד מהווקטורים האלה? עוד פעם שמות, V1, V2 ו-V3, אוקיי? טוב, אז הנורמה של V1 זה שורש של 2 בריבוע ועוד 1 בריבוע ועוד 2 בריבוע, נכון? זאת אומרת זה 3. אבל אתם רואים שאותם מספרים מופיעים גם ב-V2 ו-V3, לא לפי אותו סדר, אבל זה לא משנה מבחינת הנורמה. זאת אומרת, אני יכול, במקום V1 אני יכולה לרשום VI, לא, זה כתבתי מספר, טוב, נקרא V1, ומה שאמרנו זה אותו דבר עבור V2 ו-V3. זאת אומרת שכאן כל וקטור הוא מנורמה 3. אז מה עשינו קודם כדי להפוך לוקטור מנורמה 1? חילקנו בנורמה, זה נקרא לנרמל, כן? לנרמל את הוקטורים. זאת אומרת, נסתכל על הוקטורים עם נורמה 1 שהם כפולים שלהם. זאת אומרת, B-tag תהיה מטריצה שני שליש, כן? שליש, שני שליש, וככה הוא אותו דבר. זאת אומרת, בקיצור, כיוון שזה אותה נורמה עבור כל אחד, זה שליש כפול B. וזהו. טוב, אוקיי, אז זה פשוט הבנה של ההגדרה. עכשיו נעבור שאלה 7. למסור A, מטריצה אורתוגונלית, כך ששורתה הראשונה היא הוקטור V1 שווה שני שליש. וקטור שורה אחרונה, של השורה הראשונה, כן? שני שליש ושני שליש. טוב, אז אנחנו צריכים לבנות מטריצה, כן? אנחנו רוצים לבנות A, כך שהשורה הראשונה תהיה שליש, שני שליש ושני שליש. וכאן אנחנו צריכים למצוא את מה לכתוב. מה אתם אומרים? תציעו משהו. מה אנחנו צריכים? דבר ראשון, מה אנחנו חייבים לבדוק, כן? כדי לוודא שבכלל שהשאלה אפשרית. מה אנחנו עושים? קודם כל, מה לבדוק? להגיד ש-A אורתוגונלית, אם אנחנו מדברים על שורות, אז זה בעצם להגיד ש-A אורתוגונלית, זה בעצם להגיד שהשורות מהוות, כן, בסיס אורתונורמלי של Rn, R3. טוב, הוקטור הראשון קראנו לו V, בואו נקרא לו V1, אוקיי? אז זה יהיה V1, השני זה יהיה V2 והשלישי זה יהיה V3. ככה יהיה לנו יותר נוח לדבר. יש הצעות? איך אני ממשיכה? אז לכן אנחנו צריכים לבדוק. מה אנחנו צריכים לבדוק לגבי V1? לבדוק אם השאלה בכלל אפשרית.
מה נבדוק? מישהו ענה? אורן? יפה מאוד, אורן. צריך לבדוק שהנורמה של V1 שווה ל-1. אם היא לא שווה ל-1, אין טעם להמשיך. כן? אוקיי, אז הנורמה של V1 זה 9 תשיעית ועוד 4 תשיעות ועוד 4 תשיעות. זאת אומרת 9 תשיעות זה 1, שורש 1 זה 1. אוקיי, אז מבחינה הזאת אנחנו מסודרים. זאת אומרת שאנחנו צריכים עכשיו, צריך למסור V2 ו-V3 ב-R3, כך ש... אז יש לנו הרבה דרישות. אנחנו רוצים ש-V1 סקלר V2 יהיה 0, כשהקבוצה תהיה אורתוגונלית. V1 סקלר V3 שווה 0, ו-V2 סקלר V3 שווה 0, נכון? ולא רק זה, וגם הנורמות של ה-VI יהיו 1. טוב, אז זה לא סיפור. ברגע שיש לנו וקטורים, אנחנו מנרמלים ומקבלים את הוקטורים שאנחנו רוצים. בסדר? שאלה איך למסור וקטורים אורתוגונליים, כן? טוב, אז מה עושים? טוב, אז V2 ו-V3 הם צריכים להיות בעצם אורתוגונליים ל-V1. זאת אומרת, הם צריכים להיות ב-V1 אורתוגונל. אוקיי, אז בואו נמצא את V1 אורתוגונל. אוקיי, טוב. אז וקטור V כלשהו, אותו סיפור, ניקח מישהו כללי, ונכתוב שהוא באיזה תנאי, הוא נמצא ב-V1 אורתוגונל. אם ורקים, כן? המכפלה הסקלרית V1V שווה ל-0. זאת אומרת, אם ורק אם, מי זה V1? אני לא זוכרת. 1, שליש, שני שליש, שני שליש. זאת אומרת, אם אנחנו מצמצים ב-3, כן? שליש פלוס שני שווה 0. זאת אומרת, X פלוס שני Y, פלוס שני Y, סליחה, פלוס שני Z שווה 0. טוב, אז אם המערכת הומוגנית, הם שני משתנים חופשיים. זאת אומרת שאנחנו מקבלים, כן, בקלות, כן, אנחנו מקבלים שזה ספן, ניקח שני פתרונות בלתי תלויים. אז אנחנו מקבלים 2, 0, מינוס 1, ו-2, מינוס 1, 0. אוקיי. אז אם אני יכולה לקחת אחד, זה יהיה V2, והשני V3. בואו נתעלם כרגע מהנורמה שווה לי 1. אז בואו נקחה לזה, נגיד, אם W2 ו-W3. האם אני יכולה לקחת אותם? V1, W2, W3. מה הבעיה? V1 מקיים... באמת V1 נורמלי, אורתוגונלי ל-W2, הוא גם אורתוגונלי W ל-V3, אבל שניהם לא אורתוגונליים, נכון? שניהם לא אורתוגונליים, אוקיי? אז איך לעשות? אז ניכר למשל, אחד מהם, כן? אז לפחות, אז נסמן. V2 כוכבית שווה הראשון שמצאנו, כן? 2 מינוס 1, 0. אוקיי? טוב. עכשיו אנחנו... לא. אני אשים 2, 0 מינוס 1, עשיתי את החישובים, אז חבל על הזמן. אז ניקח 2, 0 מינוס 1. כן? אז באמת... V1 אורתוגונלי ל-V2 כוכבית. אוקיי. אז עכשיו אנחנו רוצים למצוא עוד אחד, כן?
מכאן, שיהיה אורתוגונלי ל-V2. אז מה לעשות? נעשה את החישוב. יש כמה גישות. אז נמצא V3 אורתוגונל, כוכבית, כי זה עוד לא נורמה 1, ששייר ל-V1 אורתוגונל, מה שמצאנו קודם, בעיקר ש-V1, V2 אורתוגונל, V3 אורתוגונל ל-V3 אורתוגונל, כוכבית, נכון? אנחנו רוצים ששניהם יהיו אורתוגונליים. זאת אומרת, אנחנו רוצים V2 כוכבית ו-V3 כוכבית, בעצם לקחתי V2 כוכבית שווה W2, ו-V3 כוכבית, אני רוצה שהוא יהיה אורתוגונלי ל-V2 אורתוגונלי. כאן זה עדיין בספן הזה. אז בעצם אנחנו רוצים בסיס של הספן הזה, בסיס אורתוגונלי. זה בדיוק מה ש... יש לנו תשובה בעזרת התהליך של גרם שמיט, כן? איך לעשות. אפשר אחרת, אבל אני רוצה לתת דוגמה של שימוש בגרם שמיט. בעזרת התהליך של גרם שמיט, נבנה את V3 כוכבית. אני חוזרת, כן? על ההסבר. אני רוצה למצוא וקטור, אני רוצה למצוא בעצם קבוצה אורתוגונלית בספן הזה, בת שני וקטורים, כן? אז זה בדיוק מה שגרם שמיט עושה, כן? אז גרם שמיט לוקח את הראשון ל-V2 אורתוגונלי, לא משנה, הוא לוקח את ה... הוא לא משנה את הוקטור הראשון, והוקטור השני, כן? לפי הנוסחה, כן? שבספר, לפי הנוסחה בספר, כן, באמצע העמוד, אני באמצע העמוד שבו מסבירים את התהליך של גרם שמיט, כן, תשמו לכם את הנוסחה. אז אנחנו יודעים שבעצם V3 כוכבית, מגדירים אותו כהווקטור הזה, W3, פחות, ואז משהו קצת מסובך, הוקטור הקודם, 2 כפולה של הוקטור הקודם, מחלקים בנורמה בריבוע של הוקטור הקודם, שזה V2 כוכבית. W3, אני יכולה גם פה לכתוב שזה V2 כוכבית, כי לקחנו את, את הסימון הזה, זה יותר יפה. ואנחנו עושים V2 כוכבית, סקלר, הוקטור, הוקטור W3, כן? סקלר W3, אוקיי? זה הנוסחה של גרם שמיט. אז כאן אני רוצה להסביר מאין זה בא. בעצם לוקחים פה, כן? בנינו כבר את W2, כן? אז מה שעושים כאן, הנה, נגיד שזה ספן של V2 כוכבית, כן? לוקחים את הוקטור הבא, נגיד שזה V3, זה W3 שלנו, כן? אז הוא נמצא פה, כן? כי הוא בתת מרחב. התת מרחב זה בעצם מישור, אז איך בונים את ה-V3 כוכבית? אני רוצה מישהו שיהיה באותו מישור, אבל שהוא יהיה אורתוגונלי ל-V2 כוכבית. אז בואו ניקח את ההיטל, אני אסתכל כאן, מסתכלים, כן, על אורתוגונל, כן? זה לא יפה, לא ציירתי טוב. הנה, זה הספן, כן, של V2 כוכבית. עכשיו, אני מסתכלת על אורתוגונל. זה
זה V2 כוכבית, אורתוגונל, אוקיי? אז מה שאני רוצה לקחת זה בעצם הוקטור הזה. זה מה שאני רוצה לקחת בתור V3 כוכבית, כי הוא נמצא באותו מישור, כפי שאני רוצה, והוא אורתוגונל ל-V2 כוכבית. אז מי זה? אז בדיוק הוקטור עצמו. אז זה לא נכון מה שכתבתי, סליחה. נזכרתי בעל פה, אבל אני רואה עכשיו שפה צריך להיות... פה צריך להיות W3. כן? זה הוקטור פחות זה. כן? והדבר הזה שאני אומרת זה, זה בעצם הוקטור שרשמתי. הביטוי המסובך, ומי זה? זה בדיוק ההיטל. זה ההיטל של W3 על V2 כוכבית. אז אני זורקת את ההיטל הזה, V3 פחות ההיטל, אז זה ייתן לנו בדיוק וקטור אורתוגונלי לספן של V2 אורתוגונל. כן? של V2 כוכבית. בסדר? אז זה הרעיון של גרם שמיט. אז אם אנחנו ממשיכים, עושים את החישוב, עשיתי, ובואו נראה, אנחנו מקבלים ש-V3 כוכבית שווה, אז 2 מינוס 1, 0, פחות, החישוב הזה נותן 4/5, 2, 0 מינוס 1, אני מזמינה אתכם לבדוק את החישוב שלי, ויוצא 2/5, מינוס 1, 4/5. כן? אז אני חוזרת שוב, V2 כוכבית, אני מעתיקה אותו, זה ה-2, 0 מינוס 1. אז כשאתם מגיעים לשלב הזה, כמובן תבדקו את החישובים שלכם, תבדקו שהמכפלה, כן, היא באמת שווה ל-0, המכפלה הסקלרית של שניהם, זה מה שאנחנו רוצים שיקרה, כן? אז בואו נראה, 4/5 פלוס 0, מינוס 4/5, אז זה נראה בסדר, כן? אז זה בסדר גמור. כדי שזה יהיה בסדר גמור, צריך להיות בתת מרחב. אבל עשינו את הכל כדי שזה יהיה ככה. והראשון מכולם, V1, זה הוקטור שזה היה בעצם V1, כן? זה שליש, שני שליש, שני שליש. אז לא, יש כבר נורמה של V1, אז כאן זה לא הסוף, כן? במטריצה A, אני לא ארשום V2 כוכבית ו-V3 כוכבית. כן? אני צריכה לחלק בנורמה. אז הראשון הוא כבר מנורמל, ככה הוא נתון. ועכשיו צריך לנרמל את כל אחד מהאלה. אז הנורמה, אל תשכחו, כן? בסיס אורתונורמלי, בבקשה. אז הנורמה של V2 אורתוגונל, כוכבית, זה בעצם שורש של 5. ולכן V2... זה יהיה 1 חלקי שורש של 5, V2 כוכבית, נכון? אז יש לנו, טוב, זה לא יפה, זה 2 חלקי 5 שורש 5, אין מה לעשות, מינוס 1 חלקי שורש 5, ו-4 חלקי 5 שורש 5. ואחרון, V3, מה זה הנורמה של V3 כוכבית? אוף, איזה ביטוי. טוב, אני אסתמר על מה שמצאתי, זה מה שמצאתי. טוב, אז תבדקו, ואנחנו מקבלים ש-V3 זה, אז שורש 5 חלקי 3, V3 כוכבית, כן? כן, לא טעיתי, כאן יש לנו V3, זה 2. זה נראה לי מוזר. למה 5? נראה לי ש... 4 חלקי 25, 4 ועוד 1, אבל אני רוצה שזה 25, 4, 29, 29, זה ממש לא נכון. 4, עשיתי 2 דקות לפני השיעור, אז לא בדקתי עד הסוף. 4 פלוס 25. 29 ועוד 16, זה 45,
זה נכון, זה מה שאני זוכרת שכתבתי. 45 חלקי 25, אז זה בסדר, כן. טוב, אוקיי, אז יש לנו שורש 5 חלקי 3, ופה 2. זאת אומרת, 15. כאן יהיה לנו מינוס שורש 5 חלקי 3, וכאן כאן זה 4 שורש 5 חלקי 3. טוב. אוקיי, אז תבדקו שהכל בסדר, שהמטריצה מתאימה, וזה הכל, בסדר? מה אתם אומרים? אוקיי, אז אביתיו שאל למה צריך לנרמל, ונועה כבר ענתה. אני חוזרת על מה שנועה אומרת, שמטריצה אורתוגונלית, העמודות או השורות, לא משנה, השורות של מטריצה אורתוגונלית מהוות בסיס אורתונורמלי. השם מבלבל, אבל זה המצב. אז הבסיס אורתונורמלי זה אומר שהוקטורים אורתוגונליים, השורות אורתוגונליות זו לזו, ובנוסף, כל אחד בעלת נורמה אחת. בסדר? אם אתה לא מנרמל, אז תכפיל במשוכלפת ותראה שלא תקבל מטריצת הזהות, כן? כפי שאמרתי. טוב, עוד שאלות לפני שנעבור ללחסון של מטריצה ממשית, סימטרית. אתה לא זוכר למה? כי זה פשוט ההגדרה, אבידיו. ההגדרה של מטריצה, השאלה הייתה למצוא מטריצה אורתוגונלית שהשורה הראשונה היא זאת, נכון? אז הלכנו לפי ההגדרה. מה זה אומר מטריצה אורתוגונלית? זה הכל. אז לכן רצינו לבנות בסיס אורתונורמלי, אוקיי? אגב, פעם השאלה הזאת הופיעה במבחן. אם לוקחים, מכירים את ההגדרה, זה ממש לא מסובך. צריך לעבוד רק עם ההגדרה של אורתוגונליות. אני לא חושבת שזו שאלה קשה, כן? זה קצת חישובים, אבל זה הכל. טוב, נושא אחרון, אחרון, כן? לחסון של מטריצה ממשית. טוב, אז אוקיי, מה זה הסיפור הזה? אז קודם כל מטריצה ממשית, שיהיה ברור לכולם, זה פשוט מטריצה שהאיברים שלה הם מספרים ממשיים. אז אמרתי לכם, זה כתוב בנספח, וגם אולי במכתב ששלחתי לכם, שביחידה 7 יש שני סעיפים רשות, אבל צריך לשים לב לשני משפטים, ויהיו שימושים, ואחד מהם הוא המשפט הבא, שכל מטריצה ממשית סימטרית לחסינה. כמובן, לחסינה, אם אני לא מציינת כלום, זה לחסינה מעל השדה ששם כתובה, זאת אומרת, מעל R. כן? אז זה משפט מאוד חשוב. ברגע שאתם רואים מטריצה סימטרית ממשית, בלי להוכיח שום דבר, בלי ערכים עצמיים, בלי מופיינים כלום, אפשר להגיד בביטחון שהיא לחסינה. אז המשפט, זה משפט 7.28, הוא אומר ככה, שכל מטריצה סימטרית, גם סימטרית וגם ממשית, לחסינה. מעל R. כן? עוד אז כמובן, כן, זה אומר שהערכים עצמיים, כן, בפרט, כן, זה אחד משפט שמוכרים לפני המשפט הזה, שהערכים עצמיים, כן, של מטריצה כזאת, הם תמיד מספרים ממשיים, כן? טוב. עכשיו, משפט
26. כן. אז קשור לאורתוגונליות. עכשיו אנחנו מצרפים את האורתוגונליות לתכונה הזאת, ואנחנו מקבלים משהו מאוד יפה, שבעצם הוקטורים, אולי וקטורים בלי הר, וקטורים עצמים השייכים לערכים עצמים שונים של מטריצה סימטרית ממשית, עוד פעם, אז וקטורים עצמיים השייכים לערכים עצמיים שונים של מטריצה סימטרית ממשית, אורתוגונליים זה לזה. בסדר? אז זאת אומרת שאם V1 ו-V2 הם וקטורים עצמיים של A שייכים V1 ללמדה 1, V2 ללמדה 2, ולמדה 1 שונה מלמדה 2, אז שוב, אני יכולה בלי לחשב להגיד שהמכפלה הסקלרית תהיה 0. בסדר? טוב. אז מה, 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 מה טוב בזה? טוב בזה זה המסקנה של כל הסיפור הזה, זה שאלה, זה מופיע בשאלה דווקא, 57, כן? אז מה קורה? אם המטריצה לחסינה, אתם יודעים שהיא מהווה, היא לחסינה, אז זה אומר שיש ל-Rn בסיס מורכב מבקטורים עצמים של המטריצה. עכשיו יש לנו לכל מרחב עצמי, כן, בואו נכתוב את זה פה, כן, זה אומר ש-Rn, כן, הוא סכום ישר של המרחבים העצמיים, כן. כאשר למדה 1 ולמדה 1, למדה 1 עד למדה k הם ערכים עצמיים שונים. אז אם אני אקח בסיס לכל אחד מהם, אז האיחוד של הבסיסים האלה בסיס של Rn. אוקיי. עכשיו, אם אני אקח בסיס בשני בסיס בכל אחד מהמרחבים האלה, לפי המשפט האחרון, אני יודעת שהווקטורים של בסיס I אורתוגונליים לווקטורים של הבסיס של V למדה J. כן? טוב, אז יש ככה בסיס לא אורתוגונלית, אבל כמעט. עכשיו, אם אני לקח בכל V למדה I, אני אקח בסיס אורתוגונלי. אז האיחוד זה יהיה באמת בסיס אורתוגונלי. כן? עכשיו, לפי התהליך של גרם שמיט, אני יכולה לקחת בסיס אורתוגונלי בכל אחד מה... אני יודעת איך לעשות, אני יודעת למצוא בסיס אורתוגונלי לכל אחד מהמרחבים עצמיים. ועכשיו, בגלל המשפט 26, האיחוד יהיה בסיס אורתוגונלי. כל שני וקטורים שאני אקר בבסיס הזה יהיו אורתוגונליים. אז זו שאלה של 57, שאומרת, שמטריצה ממשית סימטרית דומה אורתוגונלית למטריצה אלכסונית. מה זה אומר? זה אומר שבעצם שאפשר למצוא מטריצה P, כן? קיימת P אורתוגונלית ו-D אלכסונית, כך ש... D היא בעצם P מינוס 1 AP, אבל בגלל שהיא אורתוגונלית, P מינוס 1 זה המשוכלפת שלה, ולכן אומרים שהיא דומה
אורתוגונלית. זאת אומרת שיש מטריצה מלחסנת אורתוגונלית. כן? תמיד יש מטריצה שמלחסנת, כן? אבל אפשר לבחור. ראינו שיש הרבה אפשרויות עבור מטריצה מלחסנת. אז אפשר לבחור את המטריצה הזאת, יקר שהיא תהיה אורתוגונלית. וזה מאוד נוח, כי אז המטריצה הסימטרית, ההופכית שלה, היא פשוט המשוקלפת. אז זה מאוד מקל, כן? טוב, אז בואו נראה דוגמה. שאלה כזאת. אז יש בסוף הספר, יש גם דוגמה במטריצה 2 על 2 ו-4 על 4. אני אתן בזריזות דוגמה. נקרא ישר דף חדש. שאלה 8. אז נתונה המטריצה הבאה. A שווה 2, 1, 1, 1, 2, 1, 1, 1, 2. אז למסור D אלכסונית ו-P אורתוגונלית. אגב, במומן 17, שאלה האחרונה, נדמה לי שזה שאלה כזאת, אבל היא יותר פשוטה, כי זה 2 על 2. אז האורתוגונליות מתקבלת בקלות. כך ש-D שווה PT AP. אני יכולה גם לרשום P מינוס 1, אבל בגלל שהיא אורתוגונלית, אז אני יכולה ישר לרשום שזה PT. אוקיי. טוב. אוקיי. אז יש לנו כמה דקות, אז אני אתן את הרעיונות. אוקיי, אז קודם כל, האם הדבר אפשרי? כן, כי המטריצה ממשית, סימטרית, A ממשית וסימטרית, לכן A לחסינה מעל A. טוב, כדי למצוא את D, אני צריכה למצוא את הערכים עצמיים, כי בארסון יש לנו ערכים עצמיים. כדי למצוא את P, אני צריכה למצוא את המרחבים העצמיים. אז אנחנו נעשה את החישובים כרגיל, כמו בלחסון של מטריצה, אבל בסוף אנחנו נעבוד קצת כדי לקבל בסיס אורתונורמלי, כן? מוחכב מוקטורים עצמיים. אוקיי, אז אני אדלג על החישובים, כמובן. אני אתן את התוצאות. אוקיי, אז נמצא את הערכים העצמיים. לשם כך נחשב את הפולינום האופייני. אז הפולינום האופייני תוכלו לחשב, כן? זה למדה מינוס 1 בריבוע, תרגיל טוב, למדה מינוס 4. 3. אז אתם רואים שיש 1 ו-4, שני ערכים עצמיים, כן? אז V1 זה יהיה V עבור למדה שווה 1, הוא הספן. תעשו את החישובים, כמובן. 1, 0, מינוס 1, 0, 1, מינוס 1. בואו נגיד שזה U1, U2. אוקיי, עכשיו V4 נגיד, שזה V עבור למדה שווה 4, זה הספן של 1, 1, 1. טוב, אז קדמנו מהר. תראו, אתם כבר יכולים לראות שהמשפט נכון, כי תיקחו את הלמדה שווה 1 ולמדה שווה 4, זה ערכים עצמיים שונים, אז לכן U1 ו-U3 צריכים להיות אורתוגונליים. ו-U2 ו-U3 גם צריכים להיות אורתוגונליים. אז אם אתם עושים את המכפלה הסקלרית, 0, וגם פה 0, זה בסדר. כן? לא טעינו, זה יכול להיות שטעינו, אבל לא בצורה גסה, כי דברים שכאלה אפשר לבדוק, והכל מתקיים טוב. אוקיי, לא טעינו. אוקיי, אז עכשיו, דבר אחרון, איפה כתבתי? 3, עכשיו 4. אז השלב האחרון, נמצא בסיס אורתונורמלי
עבור V1, כן? כי V1, כן, הוא מורכב בשני וקטורים, U1 ו-U2. בואו נבדוק, אולי במקרה הם אורתוגונליים. 1, לא, כן? המכפלה שווה ל-2. אוקיי, אז אנחנו רוצים למצוא בסיס אורתונורמלי. אז אפשר לעשות לפי גרם שמיט, למשל, או אפשר לעשות בצורה טיפה אחרת. RCT. אוקיי, אמרתי ככה, כן? אמרתי שאני רוצה נמצא, כן? אלפא U1 פלוס בטא U2, אז הוא יהיה ב-V1. כן? כך שאלפא U1 פלוס בטא U2 אורתוגונלי ל-1, 0, מינוס 1. כן? פה. בסדר? במקום U2 אני רוצה U1, וקטור שהיא אורתוגונלי ל-U1, אבל שהוא יימצא ב-V1, אז הוא צירוף לינארי של שניהם. אפשר עוד פעם לעשות גרם שמיט, אבל אני רוצה, לא תמיד צריך לרוץ לגרם שמיט. פה אפשר לעשות שיקולים אחרים. זאת אומרת, אלפא U1 פלוס בטא U2, סקלר 1, 0, מינוס 1, אנחנו מקבלים שווה 0. זאת אומרת, החשבון נותן שבטא פלוס 2 אלפא שווה 0. אז ניקח למשל, U tag 2 שווה, זאת אומרת, בטא שווה מינוס 2 אלפא, כן? אז ניקח, יש אינסוף אפשרויות, כן? אז לקחתי אלפא שווה 1, מינוס 2, ו... 1. אוקיי? אז אנחנו בודקים, ואכן, מתקיים שפשוט לקחתי אלפא שווה 1 ואז בטא שווה מינוס 2, כן? אז עושים את החשבון, כן? מוציבים פה, כן? טוב, אז אכן מתקיים ש-U tag 2 אורתוגונלי ל-U 2. ל-U 2? U 1 קראתי לו, ל-U 1. אוקיי. אז לכן יוצא כך שהייחוד U1, U tag 2 ו-U3 בסיס אורתוגונלי של R3. אוקיי, אז זהו. עכשיו, P עם מטריצת המעבר מהבסיס הסטנדרטי, כן? לבסיס אורתונורמלי, כן? של עוד פעם R3 מורכב מוקטורים עצמיים של A. עוד פעם, אני רוצה שהבסיס יהיה אורתונורמלי, יהיה אורתונורמלי, מפני ש-P אורתוגונלית. אז הבסיס שיש לנו, שמצאנו לפני רגע, כן? אנחנו צריכים לנרמל אותה, אותו. אז עשיתי את החישוב, ויוצא, תבדקו, 1 חלקי שורש 3, 1 חלקי שורש 3, ו-1 חלקי שורש 3, 1 חלקי שורש 6, מינוס 2 חלקי שורש 6, 1 חלקי שורש 6, 1 חלקי שורש 2, 0, מינוס 1 חלקי שורש 2, ו-D, הוקטורים בהתאמה, ערכים עצמיים בהתאמה, סליחה, 0, 1, 0, 0, 0, 1. זהו, די כל הסיפור. רק שנייה. בזה סיימנו. בזה סיימנו, אז אני מזכירה לכם שבשבוע הבא יש מרתונים, כן? מי שיכול לנסוע ולהגיע לקבוצות, למקום, לבית ספר אליאנס, לצפון, שהוא ייסע לאן שהוא מתאים לו. יהיה גם מרתון מוקלט.
שאני אפרסם ביום רביעי כנראה, או ביום שלישי אפילו. אז לכולם בהצלחה במבחן, ותודה רבה, להתראות.